יותר משני מיליארד שקלים. זה הסכום שהישראלים גיהצו ביולי-אוגוסט, עלייה משמעותית של 10% ביחס ליולי-אוגוסט בשנה שעברה. אז על מה הוציא הכסף משפחה ממוצעת בקיץ האחרון? על נופשים וחופשות. בלי לעבור דרך נתב"ג רק כאן בישראל, הוציאה השנה משפחה בממוצע 5,600 שקלים. זו עלייה של 8% ביחס לשנה שעברה. על מסעדות ובתי קפה, 1,400 שקלים, עלייה של 12% ביחס ל-2017. על אטרקציות לילדים כמו בריכות ופארקים, נרשמה עלייה של 20%. כאן ההוצאה המשפחתית הממוצעת עמדה על 1,000 שקלים. על בגדים, כלי בית ומתנות אחרות, נרשם הזינוק הגדול ביותר בהיקף ההוצאות שלנו, 27% יותר ביחס לחופש הגדול של 2017. התחום היחיד שעליו הוצאנו פחות הוא דווקא תרבות, הצגות, סרטים ומופעים, ירידה של 5% ביחס ל-2017, ובסך הכל משפחה ממוצעת הוציאה בחופש הגדול כ-20,000 שקלים. וזה הנתון שתקף רק להוצאות כאן בארץ, אלא שעל פי הערכות בשוק, דווקא בחגים שיוצאים השנה ממש בסמיכות לחופש הגדול, נוציא הרבה פחות ביחס לשנה שעברה. ועדיין מדובר בהוצאות גדולות לכל משפחה, כי את המינוס נגרור כנראה גם לאחר החגים.